אחרי שורה של ראשי ערים, סנטורים ונציגים של מדינות שונות, נחת הבוקר הסנטור ז'אן קלוד גודן, סגן נשיא הסנאט הצרפתי וראש עיריית מרסיי, העיר שמוכרזת כתאומה של חיפה בישראל. יחד עם עוד משלחת של 90 אנשים מהקהילה היהודית בצרפת, הם חתמו עם עיריית חיפה על הסכמים והמשך שיתוף פעולה. D'abord, je suis très heureux de me trouver à Haïfa et en Israël. D'abord parce que nous sommes jumelés depuis très longtemps avec la ville d'Haïfa, qui se développe d'une manière extraordinaire. שיתוף הפעולה הזה כבר מתרחש קרוב ל-50 שנה, ואנחנו מאוד מאוד גאים בשיתוף פעולה הזה, שיתוף פעולה מאוד עמוק. הוא מצטרף למערכת ענפה מאוד של שיתופי פעולה. שיתוף הפעולה בין חיפה למרסיי נחתם כבר בשנת 1962, ונדמה שהיחסים האדוקים והקרובים הפכו את ראש עיריית מרסיי לפטריוט לאומי אדוק. Avec une démocratie exemplaire, vous avez toujours lutté d'une manière permanente et constante en y payant le prix fort contre le terrorisme, et ça impressionne beaucoup mes compatriotes français. באירוע עצמו נחתמו הסכמים בין העיריות, בין המרכז הרפואי רמב"ם לזה של מרסיי, ובין תחנת הטלוויזיה ניומרי קייבל בצרפת לחברת הכבלים הוט, שנמצאת בחלקה בבעלות יהודית צרפתית. We believe that per the fact that we want to give a view through the channels of the city of Marseille, we will probably help the Israeli to discover more the quality of the city of Marseille. Puis la communauté juive à Marseille est très importante, et nous venons ici de faire des accords de coopération renouvelés dans l'économie, dans la santé, dans la culture, avec monsieur le maire d'Haïfa, et c'est un vrai bonheur. העיר הזאת יש בה הרבה מאוד נקודות משיקות, הנמל, העובדה שזאת עיר הגירה, מרסיי, עיר שהיא גם בגודל פחות או יותר דומה לעיר חיפה. במהלך הביקור הונחה אבן פינה להקמת מזרקה בתרומת עיריית מרסיי, דבר שהמשיך את תמיכתה בעבר בבניית מרכז תרבות צרפת בעיר. המשלחת ידעו לספר כי הביקור בחיפה היה עבורם חוויה מיוחדת, והמרחק בין צרפת לישראל מעולם לא נראה קרוב כל כך.